להופיע באחד המלונות של אילת, תענוג עוד יותר אליי. להופיע בקלאב הוטל של אילת, או, או אנחנו כבר מדברים. קהל נפלא ששר כל הזמן, עבירה נפלאה, עבירה נהדרה. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא, אם לא עכשיו, ומתי. עוד לא שתלתי. נמצא כאן במלון, נמצא גם במלונות אחרים. אני חייב לציין את האירוח של אנשי המלון. שפו. תודה רבה לכם.